רק רגע, רק רגע, לאט לאט, שנייה אחת. כן, אתה הוסט עכשיו. אתה יכול להדליק את הוידאו? כן, אוקיי. בסדר, אני עכשיו הבוס. כן. אתה יכול, יש לך מסך? אתה רוצה לשתף מסך? כן, כן, בטח, יש לי מצגת. אז אתה יודע איך עושים את זה, כן? מה זה? אתה יודע איך עושים את זה, אני שואל. כן, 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 עכשיו בסוף ההרצאה אני צריך להחזיר לך את ההרשאה, או שאני יכול פשוט לסיים את ה... אתה מסיים, אתה פשוט מסיים. בסדר, עכשיו אני רואה שאתם כבר מקליטים, אני לא צריך להקליט? אתה לא צריך החל מרגע זה, אתה צריך רק לדבר ולשתף מסך אם אתה רוצה. מדי פעם להסתכל על הצ'אט או בסוף או תוך כדי, ואנשים שואלים שאלות. מה עוד? זהו, רק ליהנות. בסדר גמור, אני רק... אני רואה פה שיש פה הרבה מאוד אנשים שמשתתפים, שצריך לאפשר להם להיכנס. לא, הם כולם נכנסים אוטומטית. אוקיי, את זה אני לא מכיר, בסדר. והם מושתקים כבר? כולם מושתקים, אנחנו משדרים בשיטה של וובינר, אתה לא רואה אותם. הבנתי. הם רואים אותך. בסדר, אבל את הצ'אטים שלהם אני יכול לראות. את הצ'אטים אתה רואה, כן. בסדר, 100%. אז... אוקיי, אז אני אעלה פה את המסך, ובעוד 5 דקות אנחנו מתחילים. אנחנו מדברים על סדר גודל... אנחנו מתחילים ב-6 ו-30 שניות, בסדר? כי נותן עוד איזה 10-15 שניות לאנשים להתאפס, כן. אבל לא מעבר לזה. בסדר, ומדברים על סדר גודל של שעה, נכון? פחות או יותר. 45 דקות, תראה לפי האנשים, לפי התגובות שלהם בצ'אט, אתה יודע, אם אתה משעמם ממש, אולי ירצו לנטוש אחרי 2 דקות. אני מקווה שלא, בסדר, רק תעשה רגע שיתוף מסך, נראה שזה עובד, ומשם אני משחרר אותך לעצמך. כן, רגע, למה זה לא נותן לי? אוקיי, עכשיו. בסדר, זה המסך שלי. כן, רק תגדיל אותו. כן. טוב, שיהיה בהצלחה. תודה רבה, אני ב-6:30 שניות מתחיל. מעולה. אוקיי. יאללה, ביי. ביי, תודה.
טוב, שלום וערב טוב לכולם. אנחנו נמתין עוד כמה שניות, רק לאחרונים שעוד מעוניינים להצטרף. כמובן, אם יש לכם איזה שאלות, הערות, אז אפשר להתכתב בעזרת הצ'אט. ההרצאה מוקלטת, אחר כך גם יעלו אותה למי שמעוניין. זהו, אז כל השאלות אנחנו נתכתב תוך כדי. אנחנו כבר נתחיל. טוב, ערב טוב, אני רואה שיש פה כבר קבוצה גדולה שנכנסה, אז אנחנו נתחיל בזמן. ערב טוב לכולם, ההרצאה הזאת היא ראשונה בסדרה של הרצאות שיעסקו במאורעות תרפ"ט, ביוזמה של מדרשת ראשית ירושלים, בשיתוף מדרשת חברון. אני יורם אלמקיאס, נציג מדרשת חברון. ההרצאה שלי לא תעסוק בחברון ספציפית, אלא בנושא יותר כללי שפחות עסקו בו. הזוויות של מאורעות תרפ"ט בדרך כלל מתרכזות נקרא לזה שלושה כיוונים, שלוש זוויות. האחת זה הזווית היהודית, בעיקר של היהודים שנפגעו, או נרצחו, או נפצעו, היישובים שנפגעו. זו זווית אחת שבדרך כלל מתמקדים בה ומדברים עליה, מספרים עליה, וגם בה יעסקו בהרצאות הבאות, מחר ומחרתיים וכן הלאה. זווית הנוספת היא כמובן הזווית הערבית, הלאומיות הערבית, ההתפרצות הערבית, האלימות הערבית, ובכלל כל הראייה מן הצד השני. הזווית השלישית היא כמובן הזווית הבריטית, ובכנסים הקודמים שעסקנו בנושא הזה, השתדלנו להציג גם את שלוש הזוויות האלה. אני רוצה לדבר על כיוון נוסף שהוא קצת יותר כללי, והוא לדבר בעצם על המעטפת של מה שנקרא התנועה הציונית ומאורעות תרפ"ט, בעצם על התגובה, אם אפשר לומר, של הממסד הציוני, הגופים הציוניים, הדמויות הדומיננטיות אז בתנועה הציונית, ונוכח המאורעות, גם לפניהם, גם בתוכן, וגם לאחרן, כאשר הטענה שלי, ולא רק שלי, זה שבעצם מאורעות תרפ"ט מהווים איזשהו קו פרשת מים במדיניות של התנועה הציונית בכמה רבדים, שתכף אני אפרט אותם. אני קורא לזה מין חישוב מסלול מחדש, שבעצם אפשר לראות שמאז המאורעות חלים שינויים משמעותיים מאוד בתנועה הציונית, הן בהנהגה הציונית, הן במדיניות הציונית, ותכף אני אפרט את הדברים. הכותרת של ההרצאה היא על רקע של תמונה מעניינת שמראה איזושהי זווית של הקשר בין הציונות ליהודים בחברון. זה הבית של אליעזר דן סלונים, תמונה מפורסמת מה-23 באוגוסט 1929, פרוץ המאורעות בחברון. כאשר רואים בתמונה גם את הבית הפגוע והחרב, וספרי הקודש הפזורים על הרצפה, ומצד שני גם את התמונה של חוזה מדינת היהודים, בנימין זאב הרצל, מה שמראה שהקשר של היהדות של היהודים בחברון, ולא רק בחברון, לציונות היה קשר מאוד מאוד מיוחד. זה חלק מהנושאים שאני אדבר עליהם במהלך ההרצאה, אבל כאמור ההרצאה לא תתרכז רק בחברון, אולי דווקא ניתן דוגמאות ממקומות אחרים. אנחנו מדברים על חישוב מסלול מחדש, וזה על רקע של מודעת העיתון שיצאה לאחר כמה ימים, ככה יש לציין, עם סיכום הנפגעים במאורעות, היישובים שנפגעו, ואלה דברים מפורסמים. אני רוצה להסביר בעצם על מה אני הולך לדבר. כאשר אנחנו קוראים את תגובות נוכח המאורעות, אנחנו שומעים מילים נורא נורא חריפות, כמו הלם, תדהמה, זעם, הפתעה, כאילו המאורעות, או לא כאילו, המאורעות בעצם נחתו כרעם ביום בהיר, ככה פותח ספר חברון את מאורעות תרפ"ט, אבל אני רוצה לחלק את התגובות ביחס לכמה וכמה נקודות. הנקודה הראשונה
שהתנועה הציונית צריכה לחשב במסלול מחדש נוכח המאורעות, זה היחס לשאלה הערבית, ואני בכוונה משתמש פה בביטוי שאלה ערבית, כי בעצם אפשר לומר שעד המאורעות ההתייחסות לנושא של ההתנגדות הערבית, האויב הערבי היה במין שאלה, שאלה אפילו קצת תיאורטית, אנחנו יודעים שהיישוב היהודי התמודד לא מעט עם המאבקים מול הערבים תושבי ארץ ישראל, החל מהעלייה הראשונה והשנייה וכן הלאה, אבל הבעיה כבעיה פוליטית לאומית זה דבר שמתפתח בעיקר בתקופת המנדט, אבל בעיקר נוכח 8 שנות השקט שבין 1921 ל-1929, 8 שנים פחות או יותר, הלהבות טיפה התנמכו, ולכן עדיין התעסקו בנושא הערבי כמין שאלה קצת יותר תיאורטית, לא כל כך הבינו עד הסוף על מה מדובר. מאורעות תרפ"ט בעצם כמו מין, אפשר לומר, אגרוף לפנים של התנועה הציונית, בעצם הביא להבנה שצריך להתייחס לסוגיה הזאת לא רק כשאלה, אלא כבעיה, וסוגיה מאוד מאוד חשובה ומרכזית שצריך להתייחס אליה. אפשר לומר שחלק גדול מהדיונים בממסד הציוני אחרי המאורעות עסקו בעיקר בנושא של הלאומיות הערבית. אז זו נקודה אחת שאנחנו נדבר עליה. הנקודה השנייה זה כמובן נוכח הממשל הבריטי. אנחנו יודעים ש... התנועה הציונית נשאה על כפיים ולהפך את הממשל הבריטי, המשך של הכיבוש הבריטי של ארץ ישראל, הצהרת בלפור, ועידת סן רמו, בעצם הממשל הבריטי בגדול תמך בתנועה הציונית, ובאחת ההרצאות השנה עסקנו בדיוק בנקודה הזאת של היחס של הממשל הבריטי להתיישבות היהודית, ובגדול עד מאורעות תרפ"ט היה איזשהו אמון די מוצק ובסיסי בממשל הבריטי, לא אצל כל הגופים הציונים, אבל בגדול אפשר לומר שהיה תחושה של אמון בהבטחה הבריטית הגדולה. מאורעות תרפ"ט בעצם הביאו לאיזשהו קו פרשת מים ואיזשהו כרסום משמעותי ביחס לאמון הזה. זה היה בעצם איזשהו חוסר אמון הדדי, אבל בוודאי התנועה הציונית מכאן והלכתי להתייחס אחרת לממשל הבריטי. הנקודה הנוספת היא שאנחנו נראה שממאורעות תרפ"ט, פחות או יותר, בעיקר בשנת 31-32, אנחנו מתחילים לראות איזושהי תמורה בהנהגה הציונית. אם עד עכשיו, ותכף אנחנו נפרט מהי בדיוק התנועה הציונית של מאורעות תרפ"ט, עד מאורעות תרפ"ט בעצם ההנהגה ישבה בלונדון, ראש התנועה הציונית היה חיים ויצמן, יקיר האימפריה הבריטית, אפשר לומר שדי בזכותו, מתוך הוקרה גדולה לאיש הזה שסייע לבריטים, בהמון דברים, וגם במלחמת העולם הראשונה, ניתנה גם הצהרת בלפור, אבל מכאן ואילך ההנהגה לאט לאט תעבור מלונדון לארץ ישראל, והאנשים המקומיים נלכו והתפסו את מושכות ההנהגה. הדבר הזה קורה בין השאר בגלל ההלם והזעזוע, ואפשר לומר המשבר המנהיגותי של התנועה הציונית שקורה בעקבות המאורעות. והנקודה הרביעית שאנחנו נעסוק בה זה הנושא של החרדה והפחד הגדול, מבחינת המדיניות הציונית, ובעיקר, בעיקר נוכח השאלה של ההתיישבות היהודית בערים מעורבות, ערים ערביות. אנחנו יודעים שהתנועה הציונית השקיעה ותמכה במידה זו אחרת בהתיישבות יהודית גם בערים ערביות, לפעמים מתוך אידיאל, לפעמים מתוך עיקרון, לפעמים מתוך כוח האנרציה של הפעילות הציונית, אבל מאורעות תרפ"ט מעלים את השאלה הגדולה, האם זה שווה, האם זה שייך, ומתחיל להתפתח דיון עקרוני חשוב מאוד. עקרוני, אני מתכוון לא רק ביחס לכדאיות הכלכלית או המשקית של ההתיישבות במקומות, אלא עניין עקרוני, האם התנועה הציונית היא תנועה מיישבת גם במקומות בעלי ערך היסטורי, לאו דווקא מקומות שיש בהם הבטחה כלכלית או הצלחה משקית. אני רק שנייה אחת מסתכל אם יש כאן יש פה איזה שאלה טוב, יש פה איזה שהם הערות, אני לא מטפל בכל הנושא הטכני, יש פה אנשים שאחראים על זה, אני לא יודע למה לא מצליחים לראות אותי גם כשיש מסך, מי שמתעסק פה עם ההקלטה אמור לעסוק בזה, בכל אופן אנחנו ממשיכים בהרצאה. אחת הסוגיות שאנחנו דנים בהם, עסוקים בהם, זה הנושא של השאלה הערבית, שאני מתייחס פה למונח הזה, השאלה הערבית, כאשר אני אומר, השאלה הזאת תהפוך מהר מאוד לבעיה, רק כדי לסבר מה שנקרא את ההתייחסות לעניין הזה,
נאמר ככה, אם אנחנו מסתכלים להתייחסות לשאלה הערבית, אני מביא פה מקום מתף רש סמך זין, כן, מ-1907, מאמר שמתפרסם בשילוח, שבו נאמר שבארץ ישראל אין לעת עתה שום תנועה ערבית במובן הלאומי והמדיני של המושג הזה. וזה ממש בראשית, ראשית ההתמודדות של היישוב היהודי עם השאלה הערבית. מה שמעניין זה שהשנים אחר כך, עשרות שנים אחר כך, גם כמה שנים אחרי מאורעות תרפ"ט, אני מביא את ההתייחסות הזאת רק כדי להבין עד כמה הסוגיה הזאת היא מורכבת, אומר אליהו ססון, אחת הדמויות המרכזיות, בעיקר במודיעין, שירותי המודיעין של ההגנה, אומר ב-1944 שידיעת ציבורנו את הערבים היא מבהילה. כמעט כל אנשי התעשייה, המסחר, החקלאות, הרפואה והספר וכולי שלנו, מתפרנסים ממושגים קלושים ממעשיות, מהסתכלות שטחית, ומשום כך אפשר להניח בוודאות שיש לכולם דעה משובשת על הערבים. זאת אומרת, אפילו ב-1944, גם לנוכח מאורעות תרפ"ט, וגם אחרי המרד הערבי, יש כן עדיין אנשים שחושבים שהידיעה על הציבור הערבי, על ההנהגה הערבית, על הלאומיות הערבית, היא קלושה וחסרה, אבל אין ספק שמאורעות תרפ"ט מעלים את הסוגיה הזאת למקומות אחרים ומרכזיים ביותר. אם הייתי רוצה ככה לדמות את העניין כגורם ההפתעה, המשמעותי ביחס לשאלה הזאת, אני רוצה לעשות את זה דרך שניים, שלושה ציורים של אומן עברי, נחום גוטמן, שבציור שאתם רואים כאן מצייר את נופי חברון, הוא מתפעל, הוא מבקר בחברון, דרך אגב, ב-1927, ומתפעל מאוד מההרים ומהקרמים ומהטרסות, והוא מצייר אותם, בין השאר הוא מבקר גם ברובע היהודי בחברון, מצייר את הרובע היהודי ובית הכנסת אברהם אבינו, תמונה מאוד מאוד מפורסמת של בית הכנסת, וביחס לאוכלוסייה הערבית, אנחנו יודעים שלנחום גוטמן יש לא מעט ציורים של הדמות הערבי המקומי, שהרבה פעמים הוא מצייר אותה כמין דמות מקומית, קצת מנותקת, קצת עייפה, קצת אדישה לכל מה שקורה, ו... עדיין אין איזושהי הבנה שיש פה איזה גורם לאומי דומיננטי, כשמגדירים אותו כאויב של ההתיישבות העברית, זה דבר שמתפתח יותר מאוחר, אבל אחרי המאורעות, נחום גוטמן כבר מצייר את הדמות של הערבי בצורה אחרת לחלוטין, והשאלה הופכת למעשה לבעיה שצריך להתייחס אליה באופן קצת יותר רציני. החוברת הזאת, שכאן אתם רואים את הכריכה שלה, היא למעשה חוברת של, כריכה של חוברת, של ציורים שצייר נחום גוטמן בעקבות המאורעות, איזה מין דיאגרמות וקריקטורות כאלה נורא נורא ביקורתיות, עד כדי כך שהממשל החרים את החוברת הזאת. בינתיים הוא הספיק לפרסם אותה, אם אפשר פה ושם להשיג גם את החוברת. לימים רחבעם זאבי פרסם את הציורים האלה בתוך אלבום תרפ"ט שהוא הוציא, אז פה אתה אפשר לראות כבר התייחסות אחרת לדמות של הערבי, יש לו פה ביקורת גם כלפי הרוצחים כמובן, גם כלפי השוטרים הערבים, שהעלימו עין ולפעמים גם סייעו ככל הנראה לפורעים בחלק מהמקומות, או התמונה הזאת שבה הוא בעצם מביע ביקורת כלפי הממשל הבריטי. אנחנו יודעים שבלא מעט מקומות הפעילות של המשטרה הבריטית הכרה לבוא, ולעיתים גם העלים העין בלא מעט מהמקומות. התוצאה הקשה הייתה 133 הרוגים בכמה וכמה יישובים בכל רחבי הארץ, אבל המהפך הזה, המעבר הזה בין הציורים היותר התמימים, נקרא לזה, שהדמות של הערבי, היפה, הדיש, הדמות הגלגלה והשמנמנה והדשנה, פתאום הופכת לדמות של רוצח, זה בעצם מביע את ההלם הגדול, ובעצם את ההבנה שיש פה איזה מין התפרצות לאומנית גדולה מאוד שמתרחשת מתחת לפני השטח, שצריך להתייחס אליה באופן רציני ביותר, וזו רק דוגמה אחת ממכלול הדברים שאנחנו נעסוק בהם. אז כשאני רוצה לדבר על התנועה הציונית והמאורות, אנחנו חייבים קודם כל להקדים כמה וכמה הקדמות, ומיד ניכנס פה גם לכמה דוגמאות. אז הדבר הראשון, קודם כל אני רוצה להסביר ולפתוח לנו את העיניים, מהי התנועה הציונית של מאורעות תרפ"ט. על מה בעצם אנחנו מדברים. המושג הזה, התנועה הציונית, זה מושג כוללני. צריך טיפה להבין על מה בעצם אנחנו מדברים, איזה גופי ממסד היו, מה בחוץ לארץ, מה בארץ, איזה דמויות היו שם וכולי. זה נקודה ראשונה. הנקודה השנייה זה
הנקודה של הציונות והשאלה הערבית והיחס של הגופים הציוניים לגווניהם לסוגיה הזאת, כי לא כולם התייחסו באופן שהצגתי קודם. דבר שני, זה התנועה הציונית וההתיישבות היהודית בערים המעורבות. אני עסקתי בעיקר בסיפור של חברון והתנועה הציונית. יש כאלה שעסקו, רובן גפני עסק למשל בסיפור של בית שאן. אני אתן כמה דוגמאות היום מההתיישבות בעזה וכן הלאה. אנחנו נראה שמאורעות תרפ"ט גם כאן מחשבים מסלול מחדש ביחס לתמיכה שלהם בהתיישבות היהודית בערים הערביות. והנקודה האחרונה זה בעצם השינויים שמתרחשים בתנועה הציונית נוכח המאורעות ובעקבותיהם, גם ביחס להנהגה הציונית וגם ביחס לממשל הבריטי וביחס להתיישבות היהודית בכל מיני נקודות שהזכרנו אותם קודם. שוב אני פה מסתכל אם יש כאן שאלות תוך כדי בצ'אט. אוקיי, אני אנסה לדבר כמה שיותר ברור, כי לפעמים אני מבין שלא שומעים כל כך טוב. מה זה התנועה הציונית של 1929? אז פה נתתי פה איזושהי רשימה שאנחנו נקרא אותה ממש בזריזות, אבל בעצם הייתי מחלק אותה בגדול לשני חלקים. אנחנו יודעים שיש לנו את הגוף הגדול המשמעותי שנקרא ההנהלה הציונית והמחלקות שלה, כמו שהזכרתי קודם, בראשה עומד חיים ויצמן, יושבת באותה תקופה בלונדון. התנועה הציונית הייתה לה כאן נציגות של התנועה פה בארץ ישראל, מה שנקרא עד הכיבוש הבריטי, המשרד הארץ ישראל, ולאחר מכאן הבריטים שולחים לכאן ועד ציוני, שיקרא ועד הצירים, שפעיל פה בין 1918 ל-1921. ב-1929, ממש ערב המאורעות, מוקמת הסוכנות היהודית, שבעצם הייתה סוכנות שהקיפה את כל הגורמים היהודים שתומכים בהתיישבות היהודית בארץ ישראל, גורמים ציוניים, גורמים לא ציוניים. בעצם זה הייתה, בקונגרס הציוני הזה למעשה הייתה חגיגה ושמחה גדולה על הקמת הסוכנות הזאת, ואז בעצם במהלך הקונגרס הזה פרצו המאורעות בארץ, כאשר רוב המנהיגים, כמעט כולם נמצאים באותו קונגרס, בעצם כמעט ואין פה שום מנהיג ציוני במהלך המאורעות. הגוף השני, שהוא בעצם ארץ ישראלי מובהק, שגם בו נערכו בחירות של היישוב היהודי בארץ ישראל, מה שנקרא כנסת ישראל ולימים הוועד הלאומי, ופה בסוגריים הבאתי פה כמה דמויות שהיו נציגות של הוועד הלאומי, כאשר בשלב מסוים נוצרה איזושהי חלוקה שכאשר ההנהלה הציונית והסוכנות היהודית עסקו בעיקר בנושאים הקרדינליים, נקרא לזה יותר, נקרא לזה פוליטיים, כמו עלייה, התיישבות, יחסי חוץ ובכלל פעילות פוליטית מול הגורמים הבריטים, והוועד הלאומי עסק יותר בענייני פנים כמו חינוך, בריאות, סעד וכדומה, כאשר הוועד הלאומי גם שאף הרבה פעמים לעסוק בנושאים נוספים. רק אחרי כמה שנים הוא הוכר רשמית על ידי הממשל הבריטי, אנשי הוועד הלאומי שבעצם היו בני ארץ ישראל, בני מקומם, דרשו לעצמם גם כן את ההנהגה בכמה וכמה תחומים, גם בנושא הביטחון אנחנו רואים שהם היו פעילים, אבל בגלל זוהי החלוקה, אני בכוונה מקדים ומגדיר את הגופים האלה, כי אנחנו נראה שיש השפעה גדולה מאוד אחר כך בהתייחסות למאורעות תרפ"ט של כל אחד מהגופים האלה. בתוך כל זה יש לנו הרבה מאוד גופי משנה, ככה אני קורא לזה, שפעלו תחת המטריה של ההנהלה הציונית או הוועד הלאומי, אבל בעצם היו מחלקות שהיו מאוד מאוד דומיננטיות ולעיתים גם מאוד מאוד עצמאיות, וזה נורא נורא היה משנה מי עמד בראש הגופים האלה. למשל, בראש המחלקה המדינית, שזה בעצם הגוף שפעל פה בארץ ישראל מטעם ההנהלה הציונית ואחר כך הסוכנות היהודית, הייתה מחלקה נורא נורא חשובה, בראשה בתקופת המאורעות עמד יהודי בשם פרידריך הרמן קיש, שהיה האיש של ויצמן בעצם פה בארץ, גוף נוסף שהיה מאוד מאוד דומיננטי ומאוד מאוד פעילי עוד לפני תקופת המנדט, בוודאי גם אחר כך היה בנק אנגלו-פלסטינה, שבראשו עמד לבונטין ואחר כך רופיין. אנחנו נראה שהגוף הזה היה נורא נורא משמעותי ביחס להתיישבות בכל מיני ערים מעורבות, ובכלל ביחס למדיניות העקרונית בכל מיני נקודות ערכיות היסטוריות. כמובן קרן קיימת לישראל ודמות מאוד דומיננטית אז בתנועה, מנחם אוסישקין, שהיה בין הראשונים שזיהו והגדירו, אפשר לומר, את הנושא הערבי בצורה יותר ממוקדת, אפשר לומר שהוא די הקדים את זמנו, ובתוך כך אני עובר פה לשורה הבאה, הרבה מאוד זרמים ומפלגות בקרב היישוב, אם זה התנועה הרוויזיוניסטית, שבהתחלה הייתה חלק מהתנועה הציונית ואחר כך פרשה, גם זאב ז'בוטינסקי היה בין הדמויות
שהקדימו את זמנן ביחס להגדרה של הלאומיות הערבית, צומחת פה במקביל גם תנועת הפועלים, אחד הדברים שמתרחשים כחישוב מסלול מחדש, שבעצם ההנהגה תעבור לימים מההנהגה הלונדונית אל ההנהגה ארץ ישראלית בראשות תנועת הפועלים, בראשותם של יצחק בן צבי ואחר כך דוד בן גוריון, לימים, בעצם יש פה איזה מין קו פרשת מים שמשנה גם את ההנהגה. הנושא של ההגנה והביטחון, נושא שאנחנו קצת נעסוק בו ביחס, כמו שאמרנו, לפעילות של ההגנה נוכח הלאומיות הערבית, ועוד כל מיני ארגונים ציוניים שפועלים פה, כמו ארגון הדחה שאני אתייחס אליו, ועדי הסיוע אחרי מלחמת העולם הראשונה, קרן העזרה שהוקמה פה בעקבות מאורעות הרפת, ואפשר לומר שיש פה איזה מין מטריה אחת גדולה שאנחנו קוראים לה התנועה הציונית, אבל יש חשיבות נורא גדולה להבין את החלוקה הזאת, ובעיקר את הדמויות המפתח שפעלו באותה תקופה. אנחנו נראה שהרבה פעמים, כמו היום, נורא נורא חשוב להבין מי עומד בראש הגופים האלה, ומה האוריינטציה שלו, ומה הפוליטיקה שלו. אז הזכרנו את חיים ויצמן, ופה אפשר לראות פה את התמונה שלו יחד עם השייח חוסיין, ארתור רופין ויעקב טהון, כן, מהמשרד הארץ ישראלי. ארתור רופין היה איש מאוד מאוד מיוחד, שהשקיע רבות בפיתוח ההתיישבות היהודית, הרבה פעמים הוא בחן אותה בעיניים מאוד מאוד מקצועיות, מאוד מאוד משקיעות, אבל לפחות בראשית דרכו הוא כן תמך בלא מעט יישובים גם אחרים, גם בערים ערביות, אחר כך הוא טיפה שינה את דעתו, יעקב טהון סגנו לימים איש הוועד הלאומי, גם הוא דמות נורא נורא חשובה שבתכתובות השונות אנחנו רואים את ההתייחסות ואת המעורבות שלו בהתיישבות בערים ערביות. זאב ז'בוטינסקי, שאנחנו נתייחס לפחות לאחת או שתיים מהתגובות שלו נוכח המאורעות, הזכרנו את זלמן דוד לבונטין, שלכאורה עסק ועמד בראש אחד הגופים הביצועיים של התנועה הציונית, בנק אנגלו-פלסטינה, אבל התפקיד הזה היה נורא נורא חשוב, ולעיתים הוא ראה את התפקיד של הבנק לא רק כגוף כלכלי-עסקי, אלא הרבה פעמים כאיזושהי נקודת עוגן חשובה להתפתחות היישובית בהרבה מאוד מקומות. אני אתן דוגמה אולי אחת מחברון ואולי מההתיישבות היהודית בעזה. הזכרנו מקודם את מנחם אוסישקין, איש הקרן קיימת לישראל, ותכף אנחנו נראה חלק מההתייחסויות שלו. פרידריך הרמן קיש, מנהל המחלקה המדינית, בעצם דמות מאוד מאוד דומיננטית בכל שנות ה-20 וגם במאורעות תרפ"ט, תעיד שזה ממש ישר אפשר לומר על הברז של הסיוע הכספי נוכח המאורעות, והייתה לו השפעה נורא גדולה, לא תמיד לטובה, ולימים, כמו שאמרנו, ההנהגה עוברת לימים למפלגות הפועלים, נקרא לזה ככה, ופה אני מזכיר רק את יצחק בן צבי ודוד בן גוריון, אבל יהיו עוד דמויות נוספות שאולי את חלקם אנחנו גם נזכיר. אז אחרי ההקדמה המאוד מאוד ארוכה הזאת, אני שוב פה מסתכל על כמה וכמה שאלות. אוקיי, אז אוקיי, אני אתייחס לכמה דברים שנאמרים כאן. אז בואו נאמר, יש פה שאלה על הנציגות, מי עמד בראש כל הגופים האלה. אז כמו שאמרנו, בעיקר בוועד הלאומי הייתה גם נציגות גדולה מאוד של הספרדים ושל ההנהגה הספרדית, למי ששאל בנקודה הזאת. באמת, בהחלט אפשר לראות כאן, למשל בתמונה שאני מראה כאן, זו תמונה מ-1920, בעקבות מאורעות 1920 בחברון, הוקמה אגודה לידידות יהודית-ערבית. הנושא של ההתייחסות לשאלה הערבית, היו לה כמה וכמה כיוונים, אבל במקרה או שלא במקרה, או בחברון, או בעזה, למשל ששם הייתה אוכלוסייה ספרדית יחסית יותר דומיננטית, בהחלט היה שיתוף פעולה די משמעותי עם האוכלוסייה הערבית, גם בנושא אפילו, גם הכלכלי, ואפילו גם בנושא הביטחוני. במקרה שלנו רואים כאן תמונה מאוד דיינת, במרכז התמונה יש את מנשה מני מהדמויות הציוניות, הדומיננטיות בחברון, ופה בתמונה משותפת עם נציגים ערבים ונציגים בריטים. על הרקע של התמונה הזאת אני רוצה שנייה לחלק פחות או יותר את היחס של הציונות לשאלה הערבית, כדי להבין מה היה קודם ומה בעצם קורה אחר כך. אז הגישה הראשונה אני קורא לה הגישה הישירה, של למשל זאב ז'בוטינסקי, אבל ועוד שבעצם כבר בראשית הדרך הגדירו שיש פה בעצם איזשהו גורם שצריך להכיר אותו, הערבי, כן, האויב הערבי הוא אויב,
והמדיניות הציונית צריכה להיות דרישה לריבונות יהודית מלאה, תוך הכרה ומתן זכויות למיעוט הערבי, כדי שהמיעוט הערבי יבין שיש פה גוף שצריך לשים אותו על השולחן. זאב ז'בוטינסקי בעצם טען הרבה פעמים מול ההנהגה הציונית, שלא שמים בעצם את הדברים על השולחן, ולא אומרים, כן, אנחנו הריבונים כאן, אנחנו בעלי הבית, אנחנו ניתן את הזכויות למיעוט הערבי, אבל צריך בעצם לומר את הדברים ולהציב בפני הציבור הערבי מה שהוא כינה אז קיר הברזל. אני מכנה את זה הגישה הישירה, מגדירים בעצם את האוכלוסייה הערבית, הגורמים הפוליטיים, הלאומניים שבהם הם מוגדרים כאויב, וצריך בעצם להתייחס אליהם בצורה ישירה. הגישה הדואלית, ככה אני קורא לה, שמצד אחד ראתה באוכלוסייה הערבית מעין שותף, שהוא האוכלוסייה הערבית שחיה פה בארץ, מצד אחד לא היה פה שום ויתור על חתירה לריבונות, עלייה, התיישבות, קניית קרקעות, אבל מצד שני שאיפה למעין דו-קיום. היו כמה וכמה גופים שעסקו בנושא הזה וראו בעצם את השאיפה, את האידיאולוגיה של הציונות, ואיזשהו סוג של שיתוף פעולה, ואפילו איזה הסכם של כבוד עם העם הערבי, אולי דווקא נוכח המאורעות, וזה קורה כמובן עד מאורעות ארבעת, איזה מין גישה שדוגלת בשני קווים מקבילים, אולי אפילו קצת מנוגדים. מצד אחד חתירה לריבונות עברית, עלייה, התיישבות, ומצד שני איזה מעין שותפות בשאיפה לדו-קיום עם האוכלוסייה הערבית. היה לנו כמה וכמה דמויות כאלה בתנועה הציונית שניסו גם להקים תנועות ששאפו לדו-קיום, ואפשר לומר שהגישה הפרגמטית הייתה המדיניות הציונית בפועל. יש פה בעצם איזשהו מין מצב של סכסוך, קשה מאוד לפתור אותו, בדרך כלל התגובה הייתה מין דחייה של העיסוק בפתרון, והכי חשוב להמשיך לעסוק במפעל הציוני, בקניית קרקעות, בהתיישבות, בעלייה, בשיתוף פעולה עם הממשל הבריטי. אני מביא פה ציטוט שנדמה לי אמר דוד בן גוריון, לא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. נכון, יש פה ברקע כל הזמן התפרצויות אלימות, יש פה איזה מין סכסוך שצריך לפתור אותו, אבל הסכסוך באופן, כרגע בכל אופן הוא לא פתיר, ולכן יש איזושהי תקווה שבעתיד יהיה איזשהו הסדר או איזושהי הכרעה. כרגע אנחנו ממשיכים בעצם במדיניות ההתיישבותית שלנו, כאשר ברקע כל הזמן יש פה את המטריה של הממשל הבריטי, ובכל אופן עד מאורעות תרפ"ט, הגישה הייתה במיוחד, כמו שאמרתי, נוכח המדיניות הבריטית בראשיתה ונוכח השקט היחסי שהיה עד מאורעות תרפ"ט, בגדול הרצון להביע אמון כלפי הממשל הבריטי, שיתוף פעולה אחד עם הממשל הבריטי, שמירה על היחסים בכל מחיר, זו הייתה המדיניות של חיים ויצמן, ראש ההנהלה הציונית, של פרידריך הרמן קיש, שהיה מנהל המחלקה המדינית, ושל עוד דמות חשובה שתכף נעסוק בה קצת, חיים מרגליות קלבריסקי, שבעצם היה נחשב למומחה לעניין הערבי, לפחות לאורך כל שנות ה-20, וגם במאורעות תרפ"ט, אבל תכף אנחנו נראה שהביטחון בשקט הזה שהיה, הביא גם לימים לשינויים בעניין הזה. תכף אנחנו נסביר פה בתמונה הזאת, אפשר לראות את חיים מרגליות קלבריסקי, שיש לו דמות לא כל כך מוכרת, לא כל כך עוסקים בה, שיש לו הרבה מאוד זכויות בהתיישבות בגליל, בצפון. פה אפשר לראות פה תמונה שלו ועוד נציגים יהודים, יחד עם האוכלוסייה הערבית, אדם שבכל אופן נחשב בעיני רבים למומחה לעניין הערבי. היו לו כל מיני רעיונות נורא נורא מעניינים של יצירה של שיתופי פעולה, יצירה של אופוזיציה מקרב הערבים בגליל ובכלל מול המנהיגות הערבית הקיימת, הזרמה של כספים לכל מיני קהלים הערבים על מנת ליצור שיתוף פעולה. הוא בהחלט ראה בהידברות ושיתוף פעולה איזשהו פתרון לנושא הביטחוני מול הטרור הערבי. מי שבעצם העסיק אותו מטעם ההנהלה הציונית היה פרידריך הרמן קיש, שבעצם אפשר לומר קלבריסקי עבד כמעט לבדו. מה שמדהים זה שממש ערב המאורעות, פרידריך הרמן קיש מחליט לפטר את קלבריסקי, ואני מביא פה ציטוט מתוך הדוח של קיש להנהלה הציונית מיוני 1928, מדובר פה בסך הכל על חודשיים לפני המאורעות, והטענה של קיש הייתה שפניה של התנועה הלאומית הערבית למתינות,
היא נוטה לשתף פעולה עם הממשלה, משתמעת ממנו גם השלמה עם המפעל הציוני. הייתי אומר שיש פה איזה מין התייחסות ותגובה קצת תמימה, גם נוכח הממשל הבריטי, גם נוכח האוכלוסייה הערבית. בסופו של דבר, הדבר הזה היה כמובן לרועץ, זה לא שהוסקו כל הפעולות המודיעיניות בתוך האוכלוסייה הערבית, אבל בגדול, הלשכה הערבית בעצם אפשר לומר נסגרה, כמובן שמיד אחרי המאורעות הוקמה לשכה משותפת גם של הסוכנות וגם של הוועד הלאומי, כי הבינו שבעצם מדובר פה במשהו שאי אפשר שלא להתייחס אליו. אוקיי, בהמשך אני אתייחס פה גם לכל השאלות שיש כאן, רק שנייה אחת. אני רוצה להביא פה דוגמה אחת או שתיים, ביחס למדיניות הציונית בהתיישבות בערים מעורבות. הדוגמאות שאני רוצה להביא יהיו דווקא ממקום פחות מוכר, רק שנייה אחת. אוקיי. אני רוצה להביא כמה דוגמאות דווקא מההתיישבות היהודית בעזה. על ההתיישבות היהודית נכתב לא מעט, תכף אני אציג פה כמה וכמה מקורות, אבל אני רוצה להציג כמה מסמכים שמדברים על ההתיישבות בעזה, בעיקר עד מאורעות תרפ"ט, בעיקר בתקופת המנדט, ובעצם מה שאני רוצה לטעון זה שעד המאורעות, אם באופן ישיר, אם באופן עקיף, בצורה זו או אחרת, הייתה התעניינות של התנועה הציונית בהתיישבות היהודית בערים מעורבות, ואז היא רק תהווה בשבילנו דוגמה. תכף אני אראה פה מפה של מקומות שהתיישבו בהם יהודים, גם במקומות שהיו ערים ערביות, יישובים ערבים. אני מביא פה למשל דוגמה שמביא אותה אברהם אלמליח, מנהל בנק אנגלו-פלסטינה בעזה, שתכף נזכיר אותו שוב, שמספר לנו כאן שהייתה התעניינות של כבר של חובבי ציון בהרחבת היישוב בעזה, ולמשל הוא מביא כאן דוגמה משנת אפרשמם ב' שהחלטת ראשי חובבי ציון לבנות מושבות בסביב עזה, והוא מצטט פה את זלמן דוד לבונטין שראה בהחלט פוטנציאל גדול מאוד של הקמת לא פחות ולא יותר מאשר עיר עברית ליד או בצד העיר הערבית עזה, תכף אנחנו נראה את הציטוט, המלא, אבל אולי אחת הדמויות המשמעותיות בעניין הזה היה איש חובבי ציון, זאב קלונימוס ויסוצקי, שלאחרונה ככה מצטטים אותו הרבה בהקשר הזה, שהוא, כן, זה אותו ויסוצקי שלימים מקים את האימפריה של התי, כן, מסתבר שקלונימוס ויסוצקי, חוץ מלהיות חובב ציון, הוא גם היה חובב טיון בטף, וזה אותו ויסוצקי, מה שמעניין זה שהוא היה בין התומכים הגדולים והמעוררים של ההתיישבות היהודית בערים ערביות, ערים מעורבות, ובתמיכה של הממסד הציוני. אנחנו מדברים פה על שנת 1886, ונקרא את הדברים שלו ככה בזריזות, באנו לשפוט על דבר עמנו אשר אין לו מנוח בגויים, כדי להכין עבודה ופרנסה לאלה הנמצאים עתה בארץ, ולאלה שיבואו למצוא מחייתה ממקור אשר לא יאכזב. בעצם אני אומר, אנחנו צריכים להתכונן לעליות הגדולות שיגיעו. בעניין החרושת, המסחר והעבודת, האדמה והקניין, יש להחליט מראש על מקום לענף זה או לענף זה. אנחנו יודעים שבמדינות הציונית הייתה גישה של חידוש עבודת האדמה, חיבור לקרקע, התיישבות וגאולת האדמה, מה שנקרא כיבוש העבודה, כיבוש השמירה לימים, אבל הוא אומר, יש גם את הענף של המסחר, והחרושת, בעצם ההתיישבות העירונית, לא רק ההתיישבות החקלאית, אומר לדעתי על חובבי ציון לפקוח עיני אחינו ועמנו העובדים ובעלי המלאכה והמסחר ולומר להם, ואולי פה זה הציטוט החשוב, אני פה בפסקה השלישית, אחים יקרים, בארץ הקודש עוד ערים רבות שלא גרים בהם יהודים, כמו שכם, נצרת, רמלה, לוד, בית לחם, עזה, אשקלון, צור, צידון, האנשים היושבים שם אוכלים לחם, הולכים במלבושים, נועלים ברגליהם וצרכים רבים להם. כאשר יבואו יהודים, טבעי שגם הם ימצאו שם מחייתם במשך הזמן. בעצם מה שהוא אומר, אנחנו לא חייבים לרכז את כל הפעילות הציונית בגאולת קרקע והתיישבות חקלאית, יש גם מקום להתיישבות עירונית, ואיפה הוא אומר? גם בערים שאין בהם נוכחות יהודית.
שכם, נצרת, רמלה, בית לחם, עזה וכן הלאה, אנחנו כולנו ודאי מכירים את ההתיישבות בארבע ערי הקודש, חברון, צפת, טבריה וירושלים, אבל הוא מונה פה לא מעט יישובים, הוא אומר צריך לשלוח לשם יהודים, צריך להכשיר את הקרקע לקראת העלייה הגדולה, ואולי המשפט המאוד מיוחד שהוא מזכיר כאן בפסקה הערבית, לכן כל מי מכם שהוא חרש עץ ואבן, לוטש ברזל וכדומה, וצר לו המקום, הוא מתכוון בעיקר להתיישבות ביפו, התיישבות העירונית ביפו שכבר הגיעה, אפשר לומר, לפיצוץ אוכלוסין, גם מערבי וגם יהודי, ואכן יהודים התחילו לצאת החוצה מגבולות העיר יפו, שכונות נווה צדק, נווה שלום וכדומה, ודווקא ליהודים הספרדים שהיו הגורם הדומיננטי שם, הוא קורא, בואו ותתיישבו גם במקומות אחרים, תכף אנחנו נראה את הדוגמה של עזה, ומי שצר לו המקום יוכל לפשר בדעתו אשר קפונוביץ' תהיה עזה, וכאשר קרסין תהיה אשדוד, וכפי שמצא בביאליסטוק, וילנה ומינסק יוכל לחיות גם שם. זה לא משנה אם אתה בעל חנות בביאליסטוק או בשכם, ואם אתה סוחר תבואה בפונוביץ' או בעזה. כך נוכל לקוות כי עוד יבואו ימים ולא יראו בני עמי היושב בציון משפט מהו, ולא יפחדו מאלה המאיימים עליו, פה הוא רומז כמובן לאיום הערבי, עלינו לקנות לבב הטובים שבאחינו הספרדים ולהרגילם לרעיון יישוב הארץ, והיה זה גם להם לתועלת לא מועטה, ובעצם ויסוצקי אפשר לומר מבחין פה באיזשהו פוטנציאל נורא נורא חשוב של האוכלוסייה הספרדית שיושבת ביפו כמין גורם מגשר בין האוכלוסייה הערבית שהם מכירים אותה, את המנטליות שלה, לבין העולים החדשים שיגיעו בעיקר ממזרח אירופה, מרוסיה בעיקר. פה אפשר לראות תמונה של ועידת קטוביץ' 1884, של אגודות חובבי ציון, במרכז הרב מוליבר ופינסקר, ובצד פה מסומן בעיגול, זה קלונימוס ויסוצקי. אני מביא פה מפה מתוך המאמר של ראובן גפני, שכתב על בית שאן, שבעצם פה במפה אפשר לראות את הנקודות השונות שבהם התיישבו יהודים בפועל במרכזים הערבים. רוב הנקודות האלה לא כל כך מוכרות. אני אתרכז בעיקר בדוגמאות מעזה, כאשר המטרה שלי בסקירה הקצרה הזאת זה כדי להבין שהמדיניות הציונית שלפני מאורעות תרפ"ט הייתה מדיניות של תמיכה, לפחות בחלק מהמקומות האלה, זה מבוסס גם בכתובים, במסמכים, בעדויות, שבעצם לפחות חלק מהגופים הציוניים וחלק מהדמויות הציוניות תמכו בהתיישבות במקומות האלה. אני אביא כמה דוגמאות מהעיר עזה, ואחר כך אני אתייחס פה לכמה וכמה שאלות שמעלים פה תוך כדי. למשל, דוגמה להתיישבות יהודית, משפחת אלקיים שיוצאת מיפו ב-1886, בעקבות הקריאה של זאב ויסוצקי, והחבורה הזאת, שלא היו בדרך אגב רק ספרדים, היו בה רוב ספרדים, אבל לא רק ספרדים, בעצם עולים להתיישב בתוך העיר עזה, כאשר הרעיון הוא גם לבסס התיישבות עירונית ולא רק חקלאית, הם בעיקר עסקו במסחר של כל מיני דברים שיצאו לחוץ לארץ, כמו שעורה, כמו חנדל, איזה מין סוג של אבטיח שגידלו שם ועוד. הרעיון היה להתיישב בעיר ערבית דווקא מתוך הפוטנציאל הקיים שם, כאשר בראייה ציונית דווקא המתיישבים האלה יכולים להיות ראש גשר למתיישבים החדשים, נקרא לזה העולים ממזרח אירופה, גם בגלל השפה הערבית וגם בגלל המנטליות המזרחית שלהם, ואנחנו נראה עכשיו 2-3 דוגמאות של ממש רצון להפוך את ההתיישבות היהודית בעזה למשהו הרבה יותר גדול ומשמעותי, וככה על רקע של התמונה כאן של העיר עזה וג'בל מונטר, ככה ברקע, אני רוצה לראות פה שתי התייחסויות, אחת של זלמן דוד לבונטין, שמבקר בעזה עוד ב-1882, ומספר לנו שהשדות בעזה משכו את ליבנו, והוא אומר, עזה תהיה עיר יהודית גדולה. הכיכר הוא רחב ידיים, אשר בנקל יוכלו לשבת שם כ-5,000 משפחות, כיכר שאין כמעט דוגמתו בכל ארץ פלשת, חוץ מעבר הירדן, ואפילו בימים הראשונים יוכלו להתיישב 20-30 משפחה, לסחור את הארץ ולהתעסק בכל מלאכה ובחרוש את המעשה, אם מספר הבאים לארץ הקודש יתרבו, יוכל להיות הכפר הזה מרכז ראשון להתיישבות, לא פחות ולא יותר, ובהמשך אנחנו נראה התייחסויות שממש מכנים את הניסיון הזה כמין הקמת אחוזת בית שנייה, עוד במקביל להקמת תל אביב. אחת הדמויות החשובות, מנהל המשרד הארץ ישראלי ארתור רופין,
כותב לימין ביומנו, כן, והוא מספר, היה קשה יותר לתקוע יתד בדרומו של השטח המתואר ובעיר עזה, לפי שבחלק זה אין מושבות יהודיות, ואף על פי כן, יש כאן מקום לעבודה בהצלחה, החל מהעיר עצמה, שבה נפתח בפני היהודים שדה נרחב לפעולת העשייה, יש להתחיל מעט מעט בהתיישבות חקלאית בסביבותיה, ולאט לפתח את היתרונות פוליטיים, כמו שהוא כותב בהמשך, הדבר הזה התפתח עד כדי כך שהיה רעיון להקים ממש איזה מין עיר אחוזת בית בצד העיר הערבית בעזה, כמו שביפו הקימו את תל אביב ב-1909, ממש במקביל עלה רעיון להקים עיר גדולה סביב עזה, והדבר הזה תופס תאוצה, ואפילו הוקצו תקציבים, בסופו של דבר פרצה מלחמת העולם הראשונה, והנושא ירד מהפרק, בין הדמויות שעסקו בעניין הזה לפה על רקע מסמכים ושטר מבנק אנגלו-פלסטינה בעזה, אבל תסתכלו כאן לכותרת, חברת אנגליה-פלסטינה בלונדון, יפו, ירושלים, בירות, חברון, חיפה, צפת, טבריה ועזה, כן, אפשר לומר כל ערי הקודש והערים המעורבות. אברהם אלמליח היה נשלח על ידי לבונטין להקים את סניף הבנק בעזה, וההתייחסות שלו היא החשובה, כי בעצם הוא מגלה לנו כי מטרתנו ביסוד הבנק בעזה הייתה לא רק להושיט אזרח חומרית ורוחנית ליישוב העברי הקטן שבה ולמושבות הסמוכות לה, ולעזור לביסוס מצבם הכלכלי של תושביה בלי הבדל דת, אלא ובעיקר להרבות את האוכלוסייה היהודית וליצור מרכז יישובי שבכוחו לפרנס אלפי משפחות עבריות. באופן כללי, רואים את זה בהרבה מאוד התייחסיות, התפקיד של הבנק, ככה ראו אותו מנהליו, לא היה רק איזשהו גורם כלכלי עסקי לטובת היהודים או לטובת הערבים, גם בזה ראו יתרון מאוד נורא נורא גדול, אלא בעיקר לבוא ולהיות איזשהו עוגן התיישבותי של התיישבות של יהודים בערים מעורבות, וזה כמובן רק התייחסות אחת. לימים, במיוחד אחרי הכיבוש הבריטי של ארץ ישראל, חוזרים היהודים לעזה, אחרי הפסקה שהם נוטשים אותה, אחרי מלחמת העולם הראשונה, ופה אני ממש עושה את זה בקצרה, כי אין לנו זמן, וזה לא הנושא המרכזי שלנו, אני רק רוצה להבין שהייתה פה ממש תכתובת שלמה ביחסי גומלין בין העדה העברית בעזה לבין המנהיגות הציונית, בכמה וכמה דוגמאות, אם זה מול ההנהלה הציונית, אם זה מול הוועד הלאומי, ועד הצירים, בעצם אנחנו נראה עכשיו כמה וכמה דוגמאות של יחסי גומלין וקשרים וניסיונות לסייע להתיישבות הזאת. למשל, אחת הדמויות הפחות מוכרות שמצאתי תכתובת הענפה בינו לבין היושיב היהודי בעזה, שוב מדובר בפקיד של ההנהלה הציונית, שהוא מנהל לשכת התעשייה והמסחר, כן, של הסוכנות היהודית, שהוא רואה בהתיישבות היהודית בעזה, גורם מאוד מאוד חשוב, והנה מכתב מ-1922, אני קורא פה מהשורה השלישית, מבין אני היטב מה רבה חשיבותה של עירכם בשביל התפתחות ארצנו. אין אני מאלה המסתפקים בדיבורים באלמה. אני אדם המעשה. זוהי אמנם הפעם הראשונה שאינני בא בחליפת מכתבים מבעד העיר, אבל קודם לכן כתבתי לאנשים בעלי אמצעים הרוצים להתיישב בארץ, לבחור בעירכם. באמת נחום קיש, באחד הדברים המדהימים שהוא עושה, הוא מקבל כל מיני פניות מבעלי מקצוע, עולים חדשים או בעלי עסקים, אומר להם, אתם רוצים לפתח את העסק? לכו לעזה. אתם רוצים להיות רופא שיניים, אתם מחפש עבודה? לך לקהילה בעזה. לא לך לעזה, במובן, לך לעזאזל כמובן, אלא באמת לכו תתיישבו בעזה, איש שבאמת מדהים ברצון שלו לסייע לתושבים היהודים. והנה נביא פה עוד שתי התייחסויות, הכינותי תזכיר שהנני שולח לכם שלוש העתקות ממנו, בחבילה מיוחדת. התזכיר, הוא כותב תזכיר ארוך, ארוך מאוד מפורט על ההתיישבות היהודית בעזה, והוא שולח אותו להסתדרות הציונית, לוועד הלאומי, לפני האפק וכו' וכו', לחברי ההנהלה הציונית. בעצם איזה מין תזכיר בתפוצה נורא נורא רחבה, מכל זה תראו שעוררתי תעמולה גדולה לשם התפתחות עזה, והנני חושב כי תוצאותיה תהיינה מוצלחות, הן בשביל תושבי עזה, אתה, ואלה העתידים להתיישבה. והרעיון של רכישת קרקע להקמת עיר גדולה הולך ומתפתח, הוא גם הוא היה מעורב בעניין הזה, לפה במכתב שהוא מגדיר אותו סודי, הוא בעצם מספר לאדון מרגולין, שהיה בעל התחנה, אבל אפשר לומר המוכתר, או הנשיא של העדה היהודית, הוא מספר לו, הנני מתכבד להודיעו, כשלפני שני ימים הייתה לי שיחה עם האדון עושים,
בנוגע לעזה, נערתי לו את הערך החשוב לקרן הקיימת לקנות לפחות 100 דונם בקרבת עזה, כדי לאפשר את חברי הקהילה היהודית לבנות בתים שם ולהניח באופן כזה את היסוד לפרוור יהודי. ובעצם רואים שההתאמצות שלו הייתה משתלמת, ואחר כך בסוף הוא כותב, כדאי לשמור את זה בסוד, על מנת שהערבים לא יעלו את המחיר של הקרקעות. בסופו של דבר, אנחנו יודעים שהיוזמה הזו לא יצאה לפועל, בעיקר בעקבות פרוץ מלחמת העולם הראשונה, אבל אנחנו כן רואים שיש פה איזשהו רצון נורא נורא גדול לבוא, ולשתף ולסייע כגורם רשמי של התנועה הציונית בהתיישבות היהודית בעזה. ארגון נוסף שנזכיר אותו ממש בקצרה, שהיה פעיל בעזה, זה הארגון הציוני הרפואי, הדסה, ופה אנחנו רואים מכתב שנכתב אל הנהלת הדסה לבוא ולפתוח מחדש את המרפאה בעזה. בין הדמויות הדומיתיות שהיו פעילות בעזה היה דוקטור חיים ישראלי, מחר תהיה הרצאה על באר טוביה במאורעות תרפ"ט, ודוקטור חיים ישראלי למעשה היה בין הנפגעים במאורעות האלה. דוקטור חיים ישראלי האמין בשיתוף הפעולה גם עם הערבים, גם בתור רופא, אבל בכיוון שהוא היה אדם מאוד קריזמטי ומאוד פעיל, הוא גם בין השאר מנסה לסייע ליהודים בעזה בתחום הרפואי, וככה הוא כותב, היישוב העברי בעזה נתגדל בזמן האחרון, נוספו משפחות אחדות יהודיות, גאון חיית, נגר, מכבסה יהודית, מיילדת ועוד, בשאלת התחדשות החוזה עם הדסה עומדת פה על סדר היום, הייתה לו, מספרים שהייתה לו מכונית שבעזרתה הוא יכול להסתובב בכמה וכמה יישובים וכפרים ערבים. בסופו של דבר ב-1924 הוא עוזב את עזה ועובר לבאר טוביה, ובמאורעות, כמו שהזכרנו, ומחר יעסקו בזה בהרחבה, הוא היה בין הנפגעים במאורעות שם, ולפי מה שמסופר בשנת 1923 הוא עובר לעזה, שם הייתה קהילה יהודית קטנה שהייתה זקוקה לרופא יהודי. מה שחשוב פה זה נקודה הזאת, הוא פעל רבות בקרב ערבים, שהיוו רוב בין תושבי העיר, סייע לקהילה היהודית הקטנה והשתתף בייסוד בנק הלוואה וחיסכון, הוא רכש לו מכונית פורד, הוא בא היה מבקר את חוליו הערבים בכפרי הסביבה. לצערנו הרב, הערבים מאזור באר טוביה לא שמרו לו את החסד הזה, ובמאורעות כאמור הוא נפגע. מי שרוצה להרחיב בעניין הזה, יוכל להיכנס מחר להרצאה, השם יעשו בנושא של באר טוביה. ואז פורצים המאורעות. לנוכח הדברים האלה של דוקטור חיים ישראלי והגופים הציונים האחרים, פורצים המאורעות, ואפשר לומר, יוצרים פה איזשהו זעזוע לא מבוטל בכל התחומים שדיברנו עליהם. אם זה על הנושא של ההתיישבות בערים הערביות, אם זה לגבי הנושא של היחס לערבים בכלל, אם זה לגבי היחס לממשל הבריטי, ובכלל, ביחס להנהגה הציונית, איפה צריך להיות המרכז שלה, האם בלונדון או פה בארץ ישראל, ובעצם מי יעמוד ויתפוס את משכות ההנהגה, כל הדברים האלה בעצם מתערערים בעקבות המאורעות. ועכשיו אני רוצה שאנחנו נראה בעצם את ההתייחסויות השונות למאורעות עצמם. בואו נגיד, כבר עסקנו בסיפור של היישוב היהודי בעזה, מה בעצם נותר לנו כעדות מהמאורעות בעזה. אז זה סיפור שבסופו של דבר אנחנו יודעים שהקהילה העברית בעזה לא נפגעה במאורעות נפש, למעשה הם נוטשים את הנכסים שלהם, והם למעשה הקהילה מוברחת, אפשר לומר, מתוך העיר עזה, גם בסיוע של הערבים, גם בסיוע של הבריטים. אבל מה שמעניין זה שבין הדמויות האחרונות שהיו בעזה היה רופא שיניים בשם רבינוביץ', ובתוך כדי עבודה על ההרצאה הזאת, כבר לפני כשנה בארכיון הציוני מצאתי את החותמות של הקהילה העברית, של העדה העברית, אתם רואים אותם פה בתמונה, זה היה מאוד מאוד מרגש, שאפשר לומר לו, יש פה מוצגים חיים מהקהילה העברית בעזה נוכח המאורעות. כמו שאמרנו, אמנם לא היו פגיעות בנפש, אבל אפשר לומר שהמאורעות חיסלו את ההתיישבות העברית בעזה. ופה אנחנו לא נקרא פה את כל הדברים, אבל יש פה בעצם שתי עדויות של יהודים במאורעות, אחד של דוקטור רבינוביץ' שמספר על הפינוי של היהודים ביום שבת 24 לאוגוסט מהבית שלהם לכיוון בניין המשטרה, אחר כך לבניין בית המלון, ועדות אחת נוספת של ניסים אלקיים בין הוותיקים, מוותיקי ההתיישבות היהודית בעזה, הזכרנו אותו קודם,
בין בתקופת חובבי ציון והבין הראשונים שהתגייסו לטובת היישוב היהודי בעזה, והוא בעצם גם הוא מספר על כך שהוא גר בעזה 41 שנה, ובין השאר הוא מספר שהיחסים בין הערבים וביננו היו הכי טובים. היו קוראים לי לפעמים וואלי, קדוש, אף פעם לא טבעתי אף אחד מהערבים החבל מכסף לדין, וגם לא בניי לא הרשיתי לתבוע איזה ערבי לדין. במשך כל הזמן לא הרגשתי שום ציסה מצד הערבים, אפילו ערב המאורעות, בסופו של דבר בזכות הקשרים שהיו לו עם נכבדים ערבים וחברים ערבים, אפשר לומר שהם עוברים את המאורעות האלה בשלום מבחינת פגיעות בנפש, כמובן שהערבים בוזזים את החנויות שלהם בעזה, בעצם כך מסתיימת ההתיישבות היהודית בעזה במאורעות. איך התנועה הציונית בעצם מגיבה למאורעות עצמם? אז אנחנו נראה שיש כל מיני התייחסויות ויש הבדלים בהתייחסויות השונות, ואנחנו נראה שזה ממש משקף במידה רבה את היחס של הממסד הציוני לגווניו, לגופיו, למאורעות עצמם. התגובה הראשונה שיצאה בעצם נוכח המאורעות הייתה של הסוכנות היהודית, אשר מצד אחד יש פה בהחלט האשמה די ברורה בממשל עלת ידו, נוכח גם התפרצות המאורעות ובעיקר העוצמה שלהם, אבל מצד שני אין פה ייאוש מוחלט משיתוף הפעולה עם הבריטים. אני אקרא פה ממש רק את ראשית הפסקה, מתוך ביטחה בהכרזת בלפור במנדט על ארץ ישראל, שמסר חבר הלאומים לבריטניה הגדולה, התמסר העם העברי במשך 10 השנים האחרונות לעבודת שלום ובניין בארץ ישראל. המפעל הזה ניתן להתנגשות אויבת ולהרס זדוני. רצחו ועינו מאות נפשות נקיות של יהודים ויהודיות, וחלוצינו נפלו חללים בכבוד, בהגינם, באומץ לב על היסודות שהניחו לבניין הבית הלאומי העברי. זאת אומרת, מצד אחד יש פה פנייה בעיתונות, וכאב גדול מאוד על מה שקרה, מצד שני עדיין יש פה ביטחון בהכרזת בלפור ובמנדט על ארץ ישראל, ובסופו של דבר יש פה דרישה מהממשל הבריטי לבוא ולטפל במאורעות עצמם, ובעיקר בעוצחים, ובעיקר לשקם את היישובים שנפגעו. למשל, אחד מהנציגים הציונים, הרי סאקר, שהיה פקיד פה בסוכנות היהודית מטעם ויצמן, אומר, אינו מפקפך בכך שהממשלה הבריטית תאחוז באמצעים מספיקים כדי לשמור על הביטחון בארץ ישראל, והוא מקווה שלא יהיו מאומות חדשות, אבל עם זה יש לזכור שבמפעל גבורה כמפעלנו יש הכרח להתחשב עם האפשרות של קורבנות אדם וקורבנות ממון, וזו התייחסות מאוד מאוד מורכבת, שבעצם זה הייתי אומר מצד אחד, דרישה לדאוג פה לביטחון, מצד שני, אין פה ייאוש מוחלט מהממשלה הבריטית, ואולי בצורה יותר מפורשת, לדעתו עושה הממשלה הקיימת כרגע את כל אשר אפשר לחכות מממשלה שתעשה. אבל יש לראות את זה רק כהתחלה של הפעולות שהממשלה צריכה לפעול, ועליה להפוך את הפרזות הסתמיות שלה למעשים ממשיים. הרי סאקר מייעץ לוועד הפועל שלא לעשות את שאלת המאורעות האחרונים לעניין בינלאומי. זאת אומרת, יש פה מצד אחד דרישה מהממשל הבריטי לטפל בפורעים, לקיים את המשפטים, לשלם פיצויים לניזוקים. מצד שני, אין פה ייאוש מהמדיניות הבריטית בכלל. עדיין יש פה ביטחון שאנחנו צריכים להישען על הממשל הבריטי ועל הממלכה הבריטית. בין הדמויות המרכזיות בקו הזה היה מנהל המחלקה המדינית, פרידריך הרמן קיש, שבין השאר אומר, ואני מביא פה ככה את ההתייחסות שלו פה למטה, ברור שממשלת לונדון תעיין עכשיו מחדש בכל השיטה הפוליטית בקשר עם ארץ ישראל. גם את החקירה תטפל בעניין הזה, ויש לנו הזכות לבקר את ראש הממשלה או כל פקיד אחר. מאידך גיסה אפשר לומר שהיחס הכללי ואופן ההתנהגות הכללית של פקידי האדמיניסטרציה, הוא סוף סוף לטובתנו, ולפיכך אין אנו צריכים לתפוס עמדה קיצונית יותר מדי שתקלקל לגמרי את יחסנו עם פקידי הממשלה. זאת אומרת, במילים אחרות, מצד אחד יש פה התייחסות של האשמה וביקורת כלפי ההתנהגות של הפקידות הבריטית, של המשטרה הבריטית מצד אחד, מצד שני, אנחנו לא מזניחים את הביטחון שלנו בהצהרת בלפור ובמשטרה,
הממשל הבריטי בכללו, וזו התייחסות מאוד מאוד מורכבת ומאוד מעניינת. אנחנו נראה שלא כולם היו שותפים לה. באופן מפתיע או שלא, אנשי ארץ ישראל והוועד הלאומי פרסמו דברים דומים, אבל אם נקרא לזה ניואנסים שונים. ובואו נקרא כאן קטע אחד קטן בשמו של יצחק בן צבי, זה מזמן רב מתנהלת בארץ הסתה שיטתית, חשאית וגלויה להתנפלות על היהודים השפויים בעבודת שלום ויצירה. בעצם הוא אומר, מתפתחת פה איזה מין טרמינולוגיה שכביכול יש פה איזה מין מאבק משותף, ויש פה פורעים ונפרעים, ולא תמיד ברור מתוך היחס של הבריטים מי הם הפורעים ומי הם המגינים. כביכול יש פה איזה מין ערבוב בין מגן לפורע. כביכול יהודים שמגינים על עצמם מתוארים הרבה פעמים כפורעים, והוא אומר, הטרמינולוגיה הזאת היא טרמינולוגיה פסולה והיא שקרית. בשנת 1921 הפיחו בקרב האוכלוסים המוסלמים חששות ופחדים לאדמתם, רכושם ונשיהם, והפעם בחרו להם המסיתים בכותל המערבי, כידוע המאורעות מתחילים בראשית אותה שנה ביום כיפור בכותל. בוחרים בכותל המערבי לנקודת מוצא, כאשר הבינו כי בשטח הדתי יקל להם לקומם את ההמונים המוסלמים. אחד המסיתים המקרים בפרעות ירושלים ב-1921, שזכה אחר כך להימנות על ידי הממשלה לראש המועצה המוסלמית ומופתי ירושלים, מופיע הפעם כמגן על קודשי האסלאם מפני התנגשות כביכול שלנו. בעצם אומר, מציגים פה את הצד הערבי, כן, נציגות שמגנה על קודשי האסלאם, כביכול יש פה איזה מין מתקפה יהודית שהערבים רק מגיבים כלפיה, ואין פה למעשה מאורעות מכוונים שיטתיים של פגיעה ביישוב העברי. תעמולת ההסתה הייתה כרוכה בפעולת ארגון חזקה, וכל אלה נעשו לעיני הממשלה, אשר עליה האחריות לביטחון הארץ ולשלום תושביה. בעצם אומר, יש פה האשמה של הממשלה, שלא רק שלא מנעה, אלא הרבה פעמים תמכה במישרין ובעקיפין בהתפרצות האלימה הזאת. והממשלה הזאת לא עשתה דבר כדי להפסיק את ההסתה הזאת, וכדי לקדם את הסתה. האדישות המוזרה הזאת מצד ממשלה נאורה וחזקה, יודעת להשתמש בכוחה כשהיא רוצה, מגבירה בנו את ההכרח כי בחוגי השלטון נמצאים כוחות שיש להם עניין בהסתה זו ובהפכת סכסוכים בין העמים והעדות. במילים אחרות, יצחק בן צבי מאשים פה את הממשל הבריטי גם בהסתה וגם בתמיכה לעתים ישירה בפורעים הערבים, והוא לא היה היחיד. אני מביא פה רק איזה מין התייחסות נוספת במסמך שבן צבי כותב לוויצמן בספטמבר 29, זמן קצר אחרי המאורות. אני קופץ פה לפסקה השנייה, כי הזמן שלנו מתקצר. החיפושים בשכונות היהודית ואצל היהודים פרטיים נמשכים. 53 יהודי חיפה אסורים באקו, אצל רובם לא נמצא נשק. מסרבים לשחררם בערבות, על רובם שמים עלילות רצח. 17 צעירים עברים אסורים ביפו. בוודאי שהיו מקומות שיהודים הצליחו להגן על עצמם בפני הפורעים הערבים, אבל בקטע בממשל הבריטי זה הוצא כביכול, יש פה פורעים יהודים. במשפטים ובחקירה ובכל הפרקטיקה האדמיניסטרטיבית ממשיכה הפקידות בשיטתה להשוות מגן לפורע. כביכול מי שבא להגן על עצמו נחשב גם הוא כפורע, ובן צבי כותב את זה במסמך חסוי לוויצמן, שיש פה איזה מין ערבוב תחומים, ובוודאי אפשר לראות פה שהתגובה של יצחק בן צבי והוועד הלאומי שונה מהותית מהתגובה של הסוכנות היהודית ואנשיה. אחת הדמויות כמובן הידועות בהתרסה שלו כלפי הממשל הבריטי היה זאב ז'בוטינסקי, וכך הוא כותב, נקרא את זה ממש בזריזות, מעשה זה של הממשלה, הוא מתכוון למדיניות שלה במאורעות, בא ללמד כי כל ערבי ברחוב, בא ללמד כל ערבי ברחוב, כי ליהודים אין קיום גם לזכויות מגן יסודיות. מעולם לא ניסו להפוך את הכותל המערבי לזירת מלחמה שבה ינסו הערבים לערוך נגדנו את הקרב האחרון. על המקום הזה הצביעה הממשלה עצמה. הסכסוך בינינו איננו סכסוך דתי, שורשיו העמוקים ביותר נעוצים בניגודים שבין שני העמים, שהאחד מהם רואה את עצמו כבעל הארץ והאחר כמתיישב בה. הזכרנו קודם את הנושא של קיר הברזל של ז'בוטינסקי. המדובר הוא לא בכותל המערבי, לא בהשקפה היהודית ולא בזו הערבית, המדובר בכותל המערבי הוא רק במעשים השליליים של המנהל, של אותו מנהל רע, עוין וחסר אחריות של הפקידות הארץ ישראלית השלטת שם. במילים אחרות, יש פה תגובה
קצת שונה ואחרת ממה שראינו קודם, וזה לא רק נציגים של התנועה הרוויזיוניסטית, אני אביא פה עוד דוגמה אחת של איש תנועת הפועלים ברקץ הנלסון, שמפרסם בעיתון דבר, שימו לב, שום דבר לא ימנע אותנו מלהוקיע לעיני השמש את ממשל הדמים, אשר בגלל אדישותו ורשלנותו, התעלמותו והתנקרותו, בגלל תכסיסיו הכוזבים והמגרים, נשפך דמנו כמים, נרצחו נפשות יקרות, בני תרבות עליונה, אנשי נפש ויצירה, ממשל אשר בגלל פסיביותו והזנחתו נחמס ונשדד לעיניו פרי עמל דורות ומאמצי אומה יוצרת. אני חושב שהדברים האלה מדברים בעד עצמם, שבעצם יש פה התייחסות מאוד מאוד קשה וביקורת נורא קשה של אחד הנציגים המובהקים של הנציגות הפועלית בארץ כנגד הממשל הבריטי, למרות שאתם ודאי מבינים שיש הרבה מאוד הבדלים בין הגופים הציוניים, בין האנשים שהזכרתי פה קודם, ואף על פי כן רואים שההתייחסות היא התייחסות די דומה. אחד הדברים שמשקפים את ההתייחסות של המנהיגות הציונית אחרי המאורעות, וזה פה על רקע של חנוכת האישה בחברון אחרי המאורעות, נורא מעניין, רואים פה את דגל בריטניה, דגל ישראל, רואים פה את תמונה של בנימין זאב הרצל. על הרקע הזה אני רוצה לעסוק בסוגיה של שיקום היישובים היהודיים אחרי המאורעות. אנחנו נראה שהדיונים האלה שופכים אור חשוב מאוד על העניין, על ההתייחסות העקרונית של התיישבות היהודים בערים מעורבות. היו כל מיני דיונים חשובים ביותר, אבל אחת הנקודות שמשקפות את העניין הזה היה בכך שנערכה מגבית נורא נורא גדולה בקרב יהודי ארצות הברית וקנדה לסייע ליישובים הפגועים. ונאסף סכום כסף לא מבוטל של כמעט 600 אלף לירות ארץ ישראליות, שהמטרה שלהם הייתה לבוא ולסייע ליישובים הנפגעים. הוקם מה שנקרא, קומה קרן, שקומתה קרן העזרה, שבעצם המטרה שלה הייתה לסייע ליישוב היהודי בארץ. אבל אז התפתח דיון נורא נורא מעניין, לאן צריך ללכת הכסף? אז האם הכסף הזה צריך עכשיו ללכת ישירות ליישובים שנפגעו, או שמה הוא צריך להיות באופן כללי לסייע להתיישבות היהודית? ואנחנו נראה שבנקודה הזאת היו ממש מחלוקות חריפות מאוד. אני מביא פה רק את הכותרת של העיתון, סכסוך חריף בין העלה הציונית לבין הוועד הלאומי, והביקור בעצם היה בעיקרו, היה האם הכסף הזה אמור לשמש את היישובים שנפגעו, לתת סיוע לתושבים שנפגעו, או שבאופן כללי אפשר להשתמש בכסף הזה לחיזוק ההתיישבות היהודית הציונית בארץ ישראל, כמין סכום נוסף של המגבית של קרן היסוד שנערכה בשנה. מדובר פה בסכום כסף לא מבוטל, כמו שהבאתי מקודם את הציטוט של לוי אשכולניק, לימים לוי אשכול, העניין הזה, מדובר בסכום כסף גדול מאוד. אחר כך אני אתייחס שנייה אחת לשאלות, מיד אני אתייחס לכל ההערות פה בצ'אט, אני מתנצל, פשוט הזמן שלנו מתקצר, אבל בעצם בנקודה הזאת, הוויכוח הזה מעורר איזשהו דיון עקרוני, כי אנחנו נראה שהיו הרבה מאוד גופים ודמויות בממסד הציוני שטענו שאין מקום לבוא ולסייע בהקמת יישובים שאין להם סיכוי. אולי הסכום כסף הגדול הזה שנאסף, כדאי להשתמש בו לחיסוק ההתיישבות היהודית בארץ ישראל בכלל. עכשיו אני רוצה שתבינו, כדי לערוך את המגבית הזאת והקמת קרן העזרה, פרסמו תמונות של הנפגעים בירושלים, של הנפגעים בחברון, בעצם יצרו תעמולה נורא נורא גדולה בעקבות הפגיעות הקשות מאוד, אבל בסופו של דבר, סכום הכסף שהוקצה בפועל השיקום של היישובים האלו היה מאוד מאוד קטן עד כדי מזערי, ואחת הסיבות שלא שוקמו היישובים בבית שאן, בעזה, בחברון, היה בגלל שלא ראו סיכוי של אמיתי של יישוב יהודי גדול במקומות האלה, והעדיפו להשתמש בכסף הזה שנקבע עבור המקומות האלה לשימוש במקומות אחרים, וזה יצר תסיסה מאוד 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 גדולה. אני קורא פה איזה 2-3 התייחסויות, בבואנו להקים את הריסותינו, עלינו לבנותם בצורה יותר מתאימה לצורכי המפעל ולתנאי הארץ, בצורה יותר רציונלית ותכניתית מאשר קודם, ועומדת בהתאם לכל הקו ההתיישבותי שלנו. עלינו להביט על הקמת ההריסות כמו על ההתיישבות החדשה,
אומנם של אלמנטים השונים הנמצאים כבר בארץ, אשר כל אחד מהם זקוק לצורת התיישבות המתאימה לו. זאת אומרת, אומרים, אנחנו חייבים עכשיו לחשוב טוב טוב, איך אנחנו מחדשים מחדש את היישובים האלה, בגלל שבאמת יש סיכוי למשהו באמת גדול ומבוסס. התייחסות נוספת, שוב, הכל מעיתון דבר בספטמבר 29, אני קורא פה בעיקר את הפסקה השנייה, אם לא נעשה ככה, אם נזניח את ענפי המשק, אשר בלעדיהם היישוב נחנק אתה, אם שוב נבנה צפת הפנויה לכל הפורנות, אם שוב נקים בתים יהודיים מפוזרים בשכונות ערביות, אם שוב נשאיר פועל יהודי במושבה ללא קרקע תחת רגליו, יהיה איזה סימן שמבחינה יישובית, והיא הבחינה העיקרית, לא לקחה. הייתה מצד אחד, אמרנו גישה, בואו ניקח את הכסף הגדול הזה שנאסף, ונשתמש בו לחיזוק ההתיישבות היהודית בכלל, לקניית קרקעות, לחיזוק של יישובים קיימים, ולאו דווקא לסיוע ליישובים שנפגעו. כמובן שזה גרר תגובות מאוד מאוד חריפות מצד גורמים נוספים. בגדול התגובה הייתה שקרן העזרה אמורה לסייע לכל מקום, והיו אנשים שטענו שצריך לסייע לכל מקום שנפגע. ההנהלה הציונית עומדת על נקודה הזו שכספי העזרה צריכים להיות מכוונים לא רק לשם אותם האנשים שסבלו, אך לקומם את המקומות הנהרסים, כי לא תישאר נקודה של יישוב יהודי חרבה על ידי פרעות שכאלו. זה חובה לאומית שיש לה ערך פוליטי גדול להקים מחדש את כל היישובים שנפגעו, אבל מצד שני, מובן הדבר, אני פה קופץ לפסקה השנייה בשביל לקומם את הנהרסות, אין להסתפק באותם הרחובות הצרים, באותן השכונות הערביות אשר יהודים ישבו שם בחברון או בצפת, צריך לחדש את היישובים, אבל לחדש את היישוב במקומות האלה באותה הצורה הקודמת, לא מן האפשר ולא מן הראוי. במילים אחרות, למרות שהכסף שנאסף בסופו של דבר לטובת היישובים שנפגעו, אומרים במקומות שאין בהם סיכוי אמיתי לקומם מחדש יישוב יהודי בריא, יציב, חבל על המאמץ וחבל על הכסף. לא כולם חשבו ככה, גם תגובות אחרות, אני מביא פה 2-3 תגובות, והזמן שלנו באמת באמת כבר הולך ומסתיים. למשל, הרב ברלין, וזה מתוך מסמכים, מתוך הפרוטוקולים של אותם ישיבות שדנו בעניין הזה, אומר הרב ברלין, מבאר שהשאלה העיקרית שעמדה בפני ועדת העזרה הקונסטרוקטיבית הייתה לא רק פרטי העבודה, כי עם עצם העבודה. היינו, מה ראוי להקים מחדש, ומה לא כדאי להקים מחדש. רוב חברי הוועדה הם בעד זה שיקימו מחדש את כל המקומות הרוסים מלבד כפר אוריה. ביחס לכפר אוריה הייתה דעה כללית שהמקום אינו מוכשר בשביל נקודה יישובית בריאה. גם ביחס לחברון היו חילוקי דעות אם לקבל את התוכנית של התיישבות חקלאית על יד חברון, או ליישב שוב את היישוב הישן. זאת אומרת, אמרו גם כדי, אם כבר מחליטים להקים מחדש את היישוב בחברון, האם להקים אותו במתכונת הקודמת, קרי התיישבות עירונית, סגנון טיפה יישוב ישן בתוך העיר הערבית, או להקים התיישבות חקלאית בצד העיר חברון. על כל פנים, כולם הסכימו שיש צורך לבנות מחדש את היישוב היהודי בחברון, ודעת המיעוט בעצם הייתה שצריך גם להקים מחדש יישובים שיש להם איזשהו סיכוי. מי שהתייחס בצורה מאוד מאוד קשה כלפי המדיניות הזאת, היו כל מיני גורמים אחרים, כמו מנחם אוסישקין, ועוד שתכף נקרא את הדברים, אבל מה שמעניין, ידיעה מעיתון הארץ, ספטמבר 1929, שבעצם יש פה טענה עקרונית שאנחנו בעצם כמדיניות ציונית מפקירים פה התיישבויות היסטוריות. כביכול כל השיקול פה זה רק שיקול אסטרטגי, ביטחוני, כלכלי, שואלים איפה הערכים, איך אנחנו יכולים להזניח יישובים שיש לנו שם שורשים היסטוריים. נקרא את הידיעה הזאת יחד, הגיע השעה לשים קץ לכל היחס החולני הזה של הקהל העברי לשאלת סידורם של הפליטים החברונים, מתייחס בעיקר להתיישבות היהודית בחברון. ויש להתקומם בכל עוז כנגד חכמי האסטרטגיה שבאנו המציעים לבטל את היישוב החברוני לגמרי, כשם שאין איש מטיל ספק בדבר שצריך להקים יד את הריסות כל נקודותינו שחוו מקוסטינה ועד ראש פינה, כן, אנו צריכים לדרוש שגם הקהילה החברונית תיבנה ותיכונן בהקדם האפשרי. אחד החריפים בעניין הזה היה מנחם אוסישקין, שאומר, כל מקום שדרכה בו כף רגל היהודים אסור להזניח אותו לעולם, ואם נהרס מקום זה על ידי הפרעות, עלינו לבנות אותו מחדש בכל האמצעים העומדים לרשותנו. נקרא ככה את הראשית הפסקה. השאלה הפריציפיונית היחידה שעמדה לפני חברי הוועד הייתה אם לחלט את הכספים
אך ורק מן המשקפה המשקית, אך יש להכניס למקומו פרינציפ אחר. אומר מנחם מוסישקנה, שיקול פה לא יכול להיות רק הצלחה כלכלית או משקית, צריך, יש פה גם נקודה עקרונית. יש פה שאלה של הכבוד היהודי, של הכבוד של הלאומיות היהודית. וכך הוא מסיים פה בפסקה השנייה, כאשר רופין והרב ברלין ביקרו פקיד אחד בחברון ושאלו בדעתו אם כדאי ליהודים לשוב לחברון, ענה להם, אותו בריטי בשבילי כמובן הרבה יותר נוח וטוב שלא ישובו יהודים לבתיהם, ואז יהיה יותר שקט ומנוחה. אבל אילו הייתי אני יהודי, לא הייתי מזניח את המקום, כי אם הייתי שב בכוחות חדשים, זוהי שאלת הכבוד בשביל האומה העברית. במילים אחרות, במערכת השיקולים של הממסד הציוני, אי אפשר רק להתחשב בשיקול הפרגמטי, הכלכלי, המשקי, כמו כדוגמת קולונל קי, שלא נקרא פה את הדברים, אבל המדיניות שלו הייתה ברורה, בסופו של דבר הוא מנע את השיבה לעזה, הוא מנע את הישיבה, את השיבה לחברון, מתוך ראייה רחבה כללית שצריך לשקם אך ורק יישובים שיש סיכוי להתיישבות יהודית גדולה ובריאה, וכמעט ולא התייחס לעניין העקרוני, הערכי, היסטורי. בסופו של דבר, אתם יכולים לראות כאן את הפירוט של הכספים שהוקצו להקמת הנהרסות, ומדובר בעצם בסכומים יחסית קטנים ומזעריים. למשל, מקום כמו חברון, שהקצו לו בסך הכל 10,000 לירות מתוך 600,000, שזה דבר שהוא סכום מאוד מאוד קטן, גם לגבי צפת וגם לגבי מוצא, חולדה והרטוב, עזה בכלל לא מוזכרת כאן, כן? כמעט ולא דיברו על הקמת היישוב מחדש, אלא רק מתן פיצויים לאנשים שנפגעו. בסופו של דבר אנחנו יודעים שרוב המקומות שבהם הייתה התיישבות יהודית בתוך עיר מעורבת, לא הוקמו ולא שוקמו מחדש מכלל השיקולים שהזכרנו אותם קודם. כדי לסכם את העניין, נאמר שההתייחסות בסופו של דבר להתיישבות ביישובים הערבים הייתה הסתכלות, נקרא לזה, פרגמטית. ופה התייחסות נורא מעניינת של שפירה בעיתון הארץ, אנו נצטרך לבטל כמה הנחות שהיו מקובלות ביישוב, נצטרך לבטל לגמרי לפי שעה לחדירה לערים הערביות, שעליהן דיברו הרבה בשנים האחרונות. סופם של היישובים בבית שען, עזה ובאר שבע, מוכיח שכל העבודה הזו היא לבטלה, עמל של שנים יכול ללכת לעבדון בשעה אחת, וזו אמירה מאוד מאוד קשה, שבעצם, שמוכיחה שני דברים. א', שהתנועה הציונית, הממסד הציוני, לגווניו, לגופיו, תמך בתחילה בהתיישבות בערים ערביות, אבל בעקבות המאורעות, יש פה איזה מין הבנה, יש פה איזשהו קו פרשת מים, אנחנו צריכים להניח כרגע את ההתאמצות הזאת, נוכח הטרור הערבי, נוכח המתקפה הגדולה שהייתה, אנחנו צריכים לחשב מסלול מחדש גם בנקודה הזאת. לסכם את הדברים, אני יכול לומר שבעקבות מאורעות הרפת היו כמה וכמה שינויים. האחד, ביחס שאלה הערבית שהצגנו קודם, המאורעות הוכיחו שצריך להתייחס לנושא הערבי בצורה יותר משמעותית, להבין שיש פה התארגנות לאומית, לאומנית, פוליטית, שצריך להתייחס אליה כגורם טרור, צריך להתייחס אליה בצורה רצינית, ואכן מכאן ואילך אנחנו נראה שגם האיוש של עמדות המפתח בהגנה, במודיעין העברי, כלפי ההתייחסות לעניין הערבי, היא הרבה יותר משמעותית. הנושא השני זה ביחס לממשל הבריטי. אין ספק שבעקבות מאורעות תרפ"ט הייתה המון המון תרעומת כלפי הממשל הבריטי, ונוצר כרסום משמעותי באמון בממשל הבריטי, ודרך אגב, גם בעקבות חילופי שלטון בממשל הבריטי, נוצר ערעור ביחסים בין היהודים לבין הממשל הבריטי, גם בכך תרפ"ט היא קו פרשת מים. הנושא השני, לימים יהיו תמורות בהנהגה הציונית בין השאר, בגלל משבר המנהיגות של מאורעות תרפ"ט, כפי שהזכרתי, רוב המנהיגים הציונים לא היו בארץ בעקבות המאורעות, ולימים יש חילופי גברי, אמנם ויצמן לא הוחלף מיד, אבל בוודאי בקונגרסים הציונים הבאים הוא כבר לא נבחר, וכמו שאמרנו, הנהגה עוברת ידיים לאנשי ארץ ישראל, בעיקר לתנועת הפועלים שהפכה להיות יותר דומיננטית באותם שנים, והזכרנו את הנושא הנוסף של המדיניות הציונית כלפי הממשל, כלפי ההתיישבות היהודית בערים הערביות, שאם המאורעות תרפ"ט היו רבים שראו איזשהו סיכוי, ראו איזשהו
תקווה בהתיישבות יהודים אלו, כמו חברון, כמו עזה, כמו בית שען, צפת, פריה וכדומה, המאורעות הרפת העלו חדש את השאלה, ובעיקר העלו את הדיון העקרוני, האם אנחנו משקיעים אך ורק במקומות שיש בהם סיכוי התיישבותי עברי גדול, או גם באופן עקרוני אנחנו מתיישבים במקומות שיש להם חשיבות היסטורית לא מבוטלת. לאורך כל ההרצאה אני חושב שראינו שיש פה איזה מין מעבר, איזשהו חישוב מסלול מחדש בדרכה של התנועה הציונית, ולמול הרקע של הגלויה הנהדרת הזאת של הרצל ושסביבו הרבה מאוד אתרים, גם בירושלים וגם בהר, אני רוצה רגע להתייחס פה לכמה שאלות שאלו. אז כן, אז הזכרתי לגבי התנועה, ההתיישבות היהודית בעזה, נכון, מעירים פה שיש את הספר המצוין של חגי אוברמן, נכון, הוא עסק בנושא הזה בהרחבה, אני הבאתי ממש כמה וכמה דוגמאות ומסמכים מתקופת המנדט. חוות רוחמה זה איפה שנמצא היום היישוב, רוחמה בעצם זה חווה שהוקמה בין השאר על ידי התנועה הציונית והרבה מאוד נציגים מעזה, מי שרוצה יקרא בספר של מרדכי אלקיים, ספר גדול חשוב מאוד שמדבר על הפרשייה המאוד מאוד מעניינת הזאת. הספר של ראובן גפני על בית שען נקרא נקודה עברית בעזה, ספר מאוד מאוד מובלט שהוא עוסק בזמן האחרון הרבה בסיפור של ההתיישבות היהודית בערים ערביות. אוקיי, כן, בקרן הקיימת לישראל הראו הרבה מאוד גורמים שיעסקו בזה, אני בכוונה הזכרתי את מנחם אוסישקין, מכיוון שרציתי להתייחס אליו גם בהתייחסות המאוחרת יותר כלפי המאורעות עצמם, והעמדה המאוד מאוד עקרונית שלו, של ההתיישבות העברית במקומות שנהרסו, גם מבחינה הפוליטית של תשובה ניצחת, שלא מנצחים את ההתיישבות היהודית בטרור, וגם בעניין העקרוני שצריך ליישב גם מקומות היסטוריים וחשובים. זהו, עד כאן אני רואה שאני חושב הסתיימו השאלות. זהו, אני מקווה שהצלחתי להבהיר את הדברים. תודה רבה לכם על ההקשבה, ואני מתנצל על כך, על עריכות הדברים. טיפה חרגנו קצת מהזמן, אני מקווה שזה היה מעניין. אני מזמין אתכם גם מחר בשעה 6 להרצאה הבאה באותו... אז תודה רבה ולהתראות.